לפני כמה שנים הגיעה קבוצת יהודים מארגנטינה, כשהתחילו שם רדיפות וצרות לאחד מצדיקי הדור, אחד מצדיקים הנסתרים בבני ברק. ביקשו עצה מה לעשות לגבי הגזרות שיש. אמר להם הצדיק, תקבלו עצמכם לשמור על קדושת בית הכנסת. תשמרו על קדושת בית הכנסת, זה יגן עליכם. אנשים רואים בתי כנסת נשרפים, אנשים, הלב מתפלץ, מה הולך פה? לאיפה הגענו? לשואה? אז אם הזכרנו את השואה, בואו ניכנס לזה פינה מעניינת. אנחנו יודעים שיהדות ספרד לא נפגעה בשואה. למה? היה להם יותר תורה? לא. מה היה שם? יותר שבת? לא. היה שם דבר מדהים שהיה חסר אותו באירופה. קדושת בית הכנסת. יהדות ספרד הייתה מאוד מאוד מקפידה על קדושת בית הכנסת. אין דבר כזה לדבר מילה בבית הכנסת. הגענו למצב מרתק. אנשים באים לבית הכנסת, מוציא את הסמארטפון ומתפלל מתוכו. אתה אמיתי? אתה אמיתי? אתה מוציא את הסמארטפון ומתפלל מתוכו? היית מוציא טלוויזיה, גם היית מתפלל מתוכו? אתה יודע מה שלך בתוך הסמארטפון הזה. איך אתה בכלל מגיע איתו לבית הכנסת? אבל תעזוב הגעת, איך אתה מתפלל מתוכו? ויש אנשים בכלל מדברים מתוכו. אתה יודע מה זה לדבר בית הכנסת? מה שהזוהר הקדוש אומר על זה? הזוהר הקדוש אומר שאדם שמדבר בית הכנסת אין לו חלק באלוקי ישראל. אתה גמור, אתה מחוסל אצלו. אתה מבין מה שאתה מדבר פה? כתוב בגמרא שאדם שמדבר בבית הכנסת גדול עוונו מנשוא. מה זה גדול עוונו מנשוא? תחפשו בתנ"ך את ההיבט לזה, איפה זה נאמר. עוד פעם, אצל קין, הרוצח המפורסם. גדול עוונו מנשוא. אומרים המקובלים, זה אותו רעיון, אתה רוצח. איך זה עובד? תשאל את רבי שמעון בר יוחאי, אני לא נכנס לנעליים שלו. אבל כשאתה נכנס לבית הכנסת ואתה מדבר, אתה קורט את עצמך מאלוקים ורוצח אנשים בדיבורים שלך בבית הכנסת, בבית האלוקים. יש סיפור, אני קראתי, סיפר את זה מלי הרב מוצפי, שפעם אחת הולך עם הבבא מאיר. מדברים, פתאום הבבא מאיר נהיה כזה רציני כולו, הוא מוריד את הראש, כי הוא הגיע לפתח של בית הכנסת, הוא נכנס כולו כפוף, רועד, ניגש לפרוכת, נשק, ברד הוא כולו יוצא החוצה, בית הכנסת. סיפר יהודי בדרום הארץ, נדמה לי, הוא הגיע שם, ישב בית הכנסת ספרדי, התפילה לא התחילה, הוא יושב, והוא שם רגל לרגל כזה במוחה, קפצו עליו כולם, איפה אתה חושב שאתה יושב? ואז הוא הבין מה זה קדושת בית הכנסת אצל אנשים שיונים מה זה. אז אתם שואלים למה בתי כנסת נשרפים? למה ערבי יכול לשרוף בית כנסת? מי זה ערבי? אפס! למה אלוקים שורף בתי כנסת? הכתובת רשומה על הקיר. אם אנחנו נתחיל לכבד את בתי הכנסת, אם אנחנו נזהר להיכנס לבית הכנסת, לא לדבר, לא למצמץ, מי שמדבר איתך תגיד לו, הדלת פה, בוא נצא החוצה, מה הבעיה לדבר עם בית הכנסת בחוץ? מה קרה פה? יש אנשים, הוא לא מדבר בתפילה, אז זה וואו. אבל אחרי שהוא גומר את התפילה, הדלת פה, תצא החוצה. משיגנר, ככה שכנזים קוראים למשוגע, משיגנר. צא החוצה. אתה מסכן את עצמך, אתה מסכן אנשים, אתה מסכן את העם. והפוך. אם אתה מקבל את עצמך, מהרגע הזה, לשמוע על קדושת בית הכנסת, נכנס לפה, לא מדבר מילה, נכנס ויוצא, לא מדבר מילה. אתה תגן על עצמך, יהיה לך שכפת שישמור עליך. אתה מכבד את בית השם, השם מכבד אותו, ישמור עליך אלוקים. אתה תקרא יהודי, יש לך חלק באלוקי ישראל, אתה לא תקבל גזרות קשות על ראשך, ולא תמיד גזרות קשות על עם היהודי. והעיקר העיקרים, בתקופה הסוערת הזו, אתה לא רק תשמור על בית הכנסת של השכונה שלך, אתה תשמור על עצמך, אתה תנצל מכל הצרות. אז הסכימו איתי שזה דבר לא מסובך, מאוד פשוט, ובואו תפיתו את זה בכל העולם כולו. כי אני אספר לכם סיפור שעכשיו נזכרתי, אחרי שאירופה נשרפה, בתי הכנסת עלו בלהבות, יש איזה בית כנסת אחד בבלגיה, בית הכנסת שידוע היה שלא מדברים שם מילה. הבית הכנסת הזה שרד כולו בשלמותו, לא נגעו בו מבפנים ובחוץ שום דבר. מסביב הכל עולה בלהבות, בזה הם לא נוגעים, למה? ככה כתוב. שבית כנסת שמדברים פה יחרב, בית כנסת שלא מדברים פה יישאר. יהדות העולם זקוקה לרחמי שמיים עצומים, יהדות הארץ, היהודים בארץ זקוקים לרחמי שמיים עצומים. המלחמה גדלה ומסתבכת מרגע לרגע. שמירת בית הכנסת בארץ ובעולם, יש לה כוח להציל את הציבור. שתפו את הסרטון הזה. שתפו אותו, תנסו להגיע לכמה שיותר קבוצות, לכמה שיותר אנשים. בואו אחים ואחיות יקרים, בואו נציל חיי אנוש באפס השקעה. בואו, בהצלחה לכולם.